ברוכים הבאים להרצאתו של אלי אשת, שהוא מומחה בהרבה נושאים, אבל היום נשמע אותו מספר על הגולם, על הגלגולים השונים שלו. אז אלי אשת הוא חוקר ספרות ותרבות, עורך מגזין יקום תרבות ברשת, והקשר שלו עם בית לייביק הוא פחות או יותר של 15 שנה, כן? אני לא יכול לדייק, ואני מאוד סקרן לדעת איך נוצר הקשר. על כל פנים, אני מאוד מעריך את אלי, כי הוא גם דוקטור, אלי אשת, הוא גם חוקר, נאמר עם כל הפורמליות של איש אקדמיה, אבל ביחד עם זאת הוא מאוד חופשי ברוחו, בהתעניינות שלו, בפתיחות שלו, זה תמיד היה וזה נשאר ולא התקלקל. אז אני מברך אותך ומודה לך שאתה איתנו, ואני בטוח שיהיה מעניין. נשמע הרצאה בערך כ-45 דקות, בהמשך תוכלו לשאול שאלות, תוכלו לכתוב אותם, אז זה הכי טוב לרכז אותם, ואלי ישיב לנו. אני אספר לכם, ההרצאה על הגולם, ובאופן ספציפי על הגולם מפראג, על הסיפור של הגולם מפראג, שהוא כמו שכולכם יודעים, כולכם, זה בעצם הסיפור, אחד הסיפורים היהודיים הכי מפורסמים בעולם כולו. הכי מפורסם לדעתי אחרי סיפורי התנ״ך וגם סיפורי ישו של הברית החדשה. כל מי שמגיע לפראג, ואני מניח שכולכם הייתם בעיר פראג, בירת צ'כיה, נתקל בסמלים של הסיפור הזה. אגב, אם יש הערות, אתם מוזמנים להעיר תוך כדי. וזה נעשו על פיו, שימו לב, מאות סרטים, הצגות כמובן של הבימה, קומיקסים, ספרים, עד עצם היום הזה. ולמעשה העניין בסיפור הזה, של הגולם מפראג, הגולם בכלל,
רק גודל בשנים האחרונות בגלל הבינה המלאכותית שכולנו מתמודדים איתה מדי יום ועכשיו מדי שעה, וגורמת לתקוות ולחששות גדולים מאוד. אז אני קודם כל, את לפני שאני, אז אני בהרצאה הזאת אסביר מי יצר את הסיפור הזה, כי זה לא היה ידוע, ומתי הוא יצר את זה, את הסיפור, ולמה הגיבור של הסיפור הוא המהר"ל מפראג, שהוא היום דמות מפורסמת, אבל הוא לא היה כזה מפורסם בעולם הרחב, גם היהודי, לפני שהסיפור נוצר. מתי הסיפור בכלל נוצר? אבל לפני שאני אעבור לעניין הזה, קודם כל, מה זה גולם באופן כללי? למי ש... גולם ביהדות זה אדם מלאכותי, שנוצר בידי רבנים, בדרך כלל. יש סיפורים בתלמוד על רבנים שיוצרים אדם מלאכותי, עדיין לא קוראים לו גולם. אגב, מאיפה המילה גולם? גולמי. בספר תהילים מוזכרת מילה גולמי, שזה קשור לאדמה, וזיהו את זה עם אדם הראשון, ומזה יצר מי שיצר, ובהמשך אני אסביר את הזיהוי בין גולם ואדם מלאכותי. בעקבות אותם סיפורים בתלמוד, שרב יוצר אדם מלאכותי ושולח אותו לחבר שלו, מציגים את זה כדבר מובן מאליו. כמובן שזה לא מובן מאליו, ויש הרבה מאוד פרשנויות למה הם התכוונו. לדעתי, זה חוש הומור של הרבנים שכתבו את התלמוד. בדיחה, לא יותר מזה. אז בימי הביניים לא רק היהודים כותבים על אנשים מלאכותיים, שלא תחשבו שזאת המצאה יהודית, לא. יש אגב סיפורים על מכונות, אנשים מלאכותיים עוד מיוון העתיקה. גם במציאות, רבותיי, במצרים, בסין, בהודו, ידוע שיצרו מה שנקרא אוטומטים, בובות אוטומטיות. ביוון יש על זה אגדות. בימי הביניים יש אגדות אצל הנוצרים והמוסלמים על אנשים מלאכותיים, מעין גלמים, אבל, ושימו לב, זה אבל חשוב מאוד, שהנוצרים והמוסלמים כותבים סיפורים על אנשים מלאכותיים, כאלה שנתקלים במלך ארתור, באבירים ובאצילים, אלה תמיד לוחמים, יש להם תפקיד אחד בכל הסיפורים. יש כמה עשרות סיפורים כאלה, אוספים אותם בשנים האחרונות, ככל שהעניין בתחום הזה. איכשהו הנוצרים והמוסלמים חשבו רק על פונקציה אחת לאנשים מלאכותיים, לשמור ביטחונית. פונקציה ביטחונית, לשמור נגיד על טירה או על קבר קדוש, זה פחות או יותר. כך שבסיפורים האלה תמיד אביר מגיע לאיזה טירה מסתורית, או לקבר קדוש מסתורי, מוצא שם אדם מלאכותי שמגן שם וצריך להתגבר עליו. זה הגולם בסיפורים הנוצריים. יש גם ספר משלי בן סירא מימי הביניים שמסופר על אדם בו, על אדם מלאכותי שנוצר בידי הנביא ירמיהו ובנו בן סירא. ולראשונה מובעת שאלה אם זה באמת כל כך בטוח ליצור אדם מלאכותי, אבל אני לא אכנס לזה עכשיו. היו כל מיני סיפורים בימי הביניים על אברהם אבן עזרא המשורר, על רבנו תם, שעוסקים ביצירת גולם, אבל היצירה הזאת לא הייתה לה מטרה. רק רצו להראות שהם ידעו ליצור אדם מלאכותי וזהו. מה הם התכוונו לעשות איתו? כנראה לא הייתה שום כוונה, שום מטרה. וזה, רבותיי, דבר חשוב מאוד. אנחנו יודעים שבמאה ה-12-13 נוצרה שיטה מפורטת איך ליצור גלמים. אתם שומעים אותי בסדר? כן. יש שיטה מפורטת איך ליצור גלמים שיצר אותה הרב יהודה החסיד, הוא מאבות אבותיי, וכל אחד יכול לקרוא את השיטה הזאת בפירוש שלו ושל התלמיד שלו אלעזר מוורמייזה, ומזה תיאורטית אתה יכול להכין גולם. כל אחד יכול, לכאורה. על פי זה המהר"ל מפראג והגאון מווילנה ואנשים אחרים טענו שהם ניסו ליצור גלמים, רק שזה אף אחד לא הצליח במציאות ליצור גולם. אבל כי זו שיטה מסובכת מאין כמוה. אתם צריכים, בשביל ליצור גולם, צריך שלושה אנשים, צריכים לקחת חפיסת אפר, ואז אתם צריכים במשך שעות וימים להשמיע כל מיני צלילים של א' ב' העברי, בשיטה מאוד מסובכת ומפורטת, שאני לא מאמין שמישהו אי פעם הצליח לבצע את זה.
אז במאות ה-16 וה-17 כבר מופיעים סיפורים ראשונים, סיפורים על גלמים שנוצרים, ולראשונה יש להם תפקידים. רבותיי, יש עכשיו שינוי פרדיגמה שהיוצרים המספרים, היהודיים שיוצרים סיפורי גלמים, יש להם שינוי פרדיגמה. כמו שאמרת לכם, הנוצרים והמוסלמים שכתבו עד עכשיו סיפורים על מעין גלמים כאלה, זה תמיד יש להם מטרה אחת, ביטחונית. אז לא, היהודים יש להם מטרה אחרת בשביל הגלמים בסיפורים האלה. מהי המטרה, אתם חושבים? עבודות הבית. עזרה בניקיון. כלומר, השינוי פרדיגמה הוא שאתה יכול להשתמש בגולם, באדם מלאכותי, בשביל עזרה בעבודות הבית. הוא יכול להיות שימושי, ולא צריך להשתמש בו בשלב זה. מסיבות ביטחוניות דווקא, כמו שחשבו הנוצרים והמוסלמים. אגב, שלא תטעו, אותם מספרים נוצרים ומוסלמים בהחלט, לצערנו, חזו כנראה התפתחויות שעומדות להיות בעתיד, עם רובוטים ואנדרואידים שהשתמשו בהם לצורכי מלחמה. אבל היהודים, לעומת זאת, בסיפורים שלהם על הגלמים, חזו את מה שלדעתי, את מה שקורה היום עם הבינה המלאכותית, שאנחנו משתמשים בה לצרכים, של עבודה, עבודות הבית ודברים כאלה. אז מי למשל היו כאלה? איזה סיפורים היו? למשל, היה סיפור של שלמה דלמדיגו שחי בעיר פראג, חי בעיר פראג, נדמה לי קצת אחרי המהר"ל מפראג, שיצר סיפור על שלמה אבן גבירול, שהוא יוצר משרתת מכנית, גולם ממין אישה, ואולי גם... ובסוף צריך לפרק אותה בגלל התנגדות השלטונות, מה פתאום אתה עושה דבר כזה. עכשיו שימו לב, בדרך כלל מתייחסים לזה לסיפור כאל סיפור עממי. האמת היא שכנראה לא היו סיפורים עממיים על גלמים, בניגוד לכל מה שאתם שומעים. אנשים, עד כמה שאנחנו מבינים עכשיו, המחקר המודרני עכשווי מבין, האנשים בימי הביניים, בזמן החדש, לא יצרו סיפורים עממיים על גלמים ועל... אנשים מלאכותיים, זה היו דברים מוזרים מדי, דברים שרק האליטה התעסקה איתם. ובמאה ה-17 נוצר הסיפור המפורסם הראשון על גולם, שהוא נוצר בידי רב בהחלט אמיתי, בשם אליהו בן שם, מהעיר חלם, אותה עיר שאחר כך נוצרו עליה סיפורים על חכמי חלם. ויש... עוד פעם? אני חושש שאני לא שומע טוב, אבל בסדר, כל זמן שאתם שומעים אותי אז זה בסדר. אבל בינתיים יש טענה שאולי הסיפורים האלה על חכמי חלם הטיפשים, בעצם המקור ההשראה שלהם היה סיפור על הגולם של חלם. מה הסיפור על הגולם של חלם? הסיפור הזה נוצר עוד באמצע המאה ה-17, משהו כזה. אולי על איזה, על פי סיפור הפרשייה האמיתית, אולי הרב האמיתי, אליהו בעל שם באמת יצר לעצמו אוטומט, כלומר בובה אוטומטית, כמו שהיה נהוג, כבר נהגו לעשות באותה תקופה, ויכול להיות שמזה נוצר הסיפור. מה הסיפור עליו? הוא יצר גולם לעבוד בעבודות הבית, רבותיי, שינוי פרדיגמטי, לעומת מה שהיה בעבר, רק מה? הוא גילה לתדהמתו שהגולם הזה כל יום נעשה יותר ויותר גדול, וכתוצאה מסוכן. אז מה הוא יעשה? אז יום אחד כשהגולם ממש גדל, הוא החליט שצריך למחוק את המילה שיש לו על המצח ותנת לו חיות, אמת, מחק את האות א', נשאר מת, אבל הגולם התמוטט עליו, אבל הוא נפצע אבל נשאר בחיים. כלומר, הסיפור הזה מצד אחד כבר מראה, אתה יש מה לעשות עם הגולם, להשתמש בו בעבודות הבית, מצד שני הוא יכול להיות מסוכן. שימו לב, גם זה שינוי פרדיגמטי. אתם יודעים למה? כי בסיפורים של ימי הביניים, של הנוצרים והמוסלמים, זה תמיד מחשבים שיוצרים אנשים מלאכותיים, אבל בכלל לא עולה על דעתם של המספרים שאולי האנשים המלאכותיים האלה יהיו סכנה למחשב שיצר אותם. מה פתאום? המחשב עושה איתם בדיוק מה שהוא רוצה. אז איכשהו עולה בדעתם לראשונה, לראשונה בכלל, עלה בדעתו של המספר היהודי הזה מהמאה ה-17, שאולי גולם יכול להיות שימושי מאוד, אבל הוא גם יכול להיות מסוכן. זה עוד שינוי פרדיגמטי
כלומר, שני שינויים פרדיגמטיים בסיפור אחד. סיפור מפולין מהמאה ה-17. רבותיי, זה המודל לסיפור המפורסם על הגולם של המהר"ל מפראג. האיש שיצר את סיפור המהר"ל מפראג והגולם הכיר את הסיפור הזה על הגולם מחלם והוא משתמש בו. אז הסיפור הזה על הגולם מחלם נעשה ידוע גם במקורות נוצריים, איך כמה המלומדים הנוצרים פרסמו אותו בחוגים שלהם, אחר כך בא יעקב גרים בראשית המאה ה-19, מהאחים גרים שאספו את כל האגדות, הוא פרסם את הסיפור הזה לראשונה בגרמנית עבור קהל גדול, ולראשונה הקהל, בואו נאמר המשכיל, הלא יהודי, שמע לראשונה שיש דבר כזה, שהיהודים יוצרים, אדם מלאכותי, גולם, הפעם הראשונה, הודות ליעקב גרים. זה עורר עניין. האיש שפרסם את הסיפור על הגולם, השם שלו היה וון ארנים, והוא אחד מראשוני האנטישמים בגרמניה, הוא שנא יהודים, כנראה בגלל איזה דו-קרב שהיה לו עם יהודי באוניברסיטה, שהוא נפצע בגללו, הוא פרסם כל מיני טענות, מאבות התנועה האנטישמית, במגזין שלו פורסם הסיפור הזה של יעקב גרים על הגולם מחלם, אז הוא פרסם כעבור כמה שנים רומן שלו על גולם שנוצר בידי יהודי, רק שהגולם הוא אישה, אישה שמפתה את כל האנשים שבאים איתה במגע, בקיצור, כישוף יהודי מסוכן. הספר הזה זכה אבל להצלחה גדולה, עיינה מאוד העריך אותו, עיינה המשורר היהודי שהתנצר, כתב עליו מאמר ביקורת ידוע בשנות ה-30 של המאה ה-19, ויכול להיות שמאמר הביקורת הזה היה מוכר לאיש שיצר את סיפור הגולם מפראג. תכף נגיע לזה. אנשים, אז באותה תקופה, אנחנו מדברים עכשיו על העשורים הראשונים של המאה ה-19, כמו שהגולם מפראג. הסיפור על הגולם, כמעט בכל ספר שהייתם קוראים, וכל מאמר שהייתם קוראים עד השנים האחרונות, וגם בעיתונים של הקהילה החרדית, שזה מאוד פופולרי, אתם תמיד תמצאו סיפור על הגולם מפראג, שנכון, זאת בדיה, כנראה מהמאה ה-17 או ה-18, כמובן שהמהר"ל מפראג לא עסק ביצירת גלמים, אבל הייתה אגדה קדומה כזאת, אגדה עממית, מהמאות ה-17 או ה-18. רבותיי, לא הייתה שום אגדה עממית, עד כמה שידוע, וחיפשו. יכול לומר לכם שבשנים האחרונות יש חיפוש גלובלי אחרי המקורות של הגולם מפראג של הסיפור, בגלל התפתחות העניין בבינה מלאכותית. הנה, בגלל התפתחות העניין של בינה מלאכותית. אם אתם רואים את הספר הזה בתור דוגמה, הוא נקרא The Golem Returns from German Romantic Literature to Global Jewish Culture, 1808-2008, המחברת שהיא חוקרת בשם קאטי גלבין, לא יודע כמה אתם רואים את זה, אבל הנה הספר, פשוט חוקרת את תולדות סיפור הגולם, וזה ספר אחד, יש עוד רבים כאלה. והיא, אגב, הספר הזה שפורסם מתי בדיוק? ב-2014, היא אגב לא מוצאת את הגרסה, לא, היא לא מצאה את הגרסאות הראשונות של סיפור הגולם מפראג, זה אני ועוד אדם אחד, איתרנו אותם אחרי שהספר כבר נכתב, אז היא שוגה בכמה מהמסקנות שלה, אבל זה מראה לכם שאנשים חיפשו, פשוט חיפשו, מתי נוצר סיפור הגולם מפראג. גרשום שלום, למשל, אמר במאמר שהוא פרסם, היה מפורסם על הגולם, רעיון הגולם זה סיפור מאוחר מהמחצית השנייה של המאה ה-18, אז לא, זה אפילו מאוחר עוד יותר. מי רצה את הסיפור הזה? למה דווקא המהר"ל? מה למהר"ל וכל זה? כי אם אתם בודקים, אני לא אפרט, אין לי זמן, מי היה המהר"ל שמפראג, הוא התפרסם בעיקרון, בראשית המאה ה-19, הוא היה ידוע בגלל דבר אחד. הייתה לו פגישה עם קיסר, הייתה כאן תמונה של קיסר בשם רודולף, שהוא היה במאה ה-16, קיסר שנודע בעניין שלו באלכימיה ובכישוף, וידוע שהוא נפגש ב-1592 עם המהר"ל מפראג, ולא ידוע על מה הם דיברו. פשוט לא ידוע. למה? כי התלמיד של המהר"ל שמספר על זה, דוד גנץ, היסטוריון של אותה תקופה,
מספרת, הייתה להם שיחה, אבל הדברים חשאיים, אני לא יכול לספר כלום. על מה הייתה השיחה, לא יודעים. ההנחה שלי היא שאם לא יודעים על זה כלום, זה סימן שהשיחה הייתה כישלון. ככל הנראה, הקיסר לא ממש התעניין במה שלרב היה לומר לו. עובדה, הוא לא נפגש איתו יותר. אם הקיסר רודולף היה ממש מתעניין במהר"ל מפראג, הוא היה נפגש איתו יותר מפעם אחת, כמו שהוא נפגש עם מדענים ידועים כמו קפלר וטיכו וכל מיני שרלטנים ואלכימאים של תקופתו. כנראה שמה שהיה לרב המהר"ל לומר לו, לא הלכה ודברים כאלה, לא ממש היה בעל עניין. בכל אופן, יהודים יותר מאוחר, זה כן עניין. מה הייתה בפגישה הזאת? על מה הם יכלו לדבר? על כישרוף? אז העניין הוא שהמהר"ל קצת התעניין בקבלה, אבל הוא לא היה מקובל כזה חשוב. ידע על קבלה, אבל... אז למה לו ולגולם? מה למהר"ל מפראג ולגולם? למה הסיפור הזה התחבר סביבו? ומתי התחבר סביבו? אז רבותיי, הסיפור הזה, אנחנו יודעים שהוא לא קיים, לא קיים עד וכולל שנות ה-20 של המאה ה-19. איך אני יודע את זה? משום שעשו בדיקה בכל המקורות הכתובים על המהר"ל מפראג בעברית, ביידיש, בגרמנית, גם באנגלית, כל מיני חוקרים, ולא מצאו שום אזכור שמקשר בין הגולם ובין המהר"ל מפראג. יש למשל ספר שנראה באחת, של היסטוריון שנראה באחת התמונות במצגת הזאת, הוא שם סדרה של כרכים על תולדות היהודים. על תולדות היהודים בשנות ה-20 של המאה ה-19, ויש שם כרך ב-1827 שעוסק במהר"ל מפראג, כלומר קטע ממנו עוסק במהר"ל מפראג, שיוסט לא חשב שהוא היה כזה רב חשוב, אבל סיפר, אבל הוא פגש את הקיסר רודולף, ולא יודעים על מה הם דיברו. יוסט לא יודע שום דבר על איזשהו גולם שקשור למהר"ל מפראג, לא שמע על זה, הנה. יוסט לא יודע על הגולם מפראג בשנת 1827. הייתה גם אנציקלופדיה שחוקרים מצאו על רבנים יהודים מ-1819 בגרמנית. גם כן יש ערך על המהר"ל, רב לא חשוב מבחינת האורך של האנציקלופדיה, אבל מזכיר אותו, שום אזכור של הגולם, שום דבר, אין קשר. זה לא יעלה על הדעת, שימו לב, בעשורים הבאים, שבכל פעם הזכיר, שהזכירו את המהר"ל מפראג, סיפרו וגם ידוע בתור יוצר הגולם. ממתי הם עושים את זה? רבותיי, רק משנות ה-30 של המאה ה-19 ואחרי שנת 1831. איך אני יודע את זה? משום שפורסם בשנים 1830 ציור עטיפה של ספר בין שני כרכים על סיפורים על העיר פראג מ-1830-31, ושם מופיע בפעם הראשונה בגרמנית אגדות שנטען שהן עממיות על המהר"ל מפראג, כולל סיפור איך הוא מציג בפני הקיסר רודולף מין פנס קסם קדום שמראה לו כל מיני תמונות מימי קדם, והקיסר מזדעזע מאוד. אגב, במציאות מימי הקיסר רודולף כבר היה פנס קסם, וקפלר, האסטרונום שעבד בשבילו, הראה לו כבר את הפנס קסם הזה, לא היה צריך מהר"ל. מה חסר שם בספר הזה מ-1831? סיפור על הגולם. כלומר, שם זה היה צריך להופיע, לא יכול להיות שהעורך של הספר, שאגב גם מזכיר את הקבר של המהר"ל מפראג בפעם הראשונה בגרמנית, אתם יודעים שלמהר"ל מפראג יש קבר מאוד גדול ומאוד מפורסם בבית הקברות העתיק של פראג, אותו הוא מזכיר, את הגולם הוא לא מזכיר. המסקנה שלי, סיפור הגולם עדיין לא קיים שהספר הזה יצא לאור, אבל הוא התקיים מהר מאוד. למה מהר מאוד? משום שב-1834, 3 שנים אחרי שאותו ספר של אגדות בגרמנית, מופיע, יש אזכור ראשון. אזכור ראשון, רבותיי, בספר בשם גיל בלס היהודי, מישהו כותב בהערות שוליים, סופר יהודי לא כל כך ידוע, כותב בהערות שוליים, ושמעתי בעל פה סיפור על הגולם של המהר"ל מפראג לראשונה, הגולם הוא קורא לו, לא הגולם, הגולם. למה? לא כל כך ברור. הגולם, אבל זה ככה בגרסאות הראשונות של הסיפור.
1834. האם הוא הממציא של הסיפור? הממציא, כי זאת לא הייתה אגדה עממית. אנחנו יודעים שזאת לא הייתה אגדה עממית, כי בכל פעם שמאזכרים את המהר"ל מפראג לפני שנות ה-30 של המאה ה-19, בכלל לא מאזכרים שום אגדות. אז מי המציא את הסיפור? אני חושב שזה אדם, אין לי הוכחות חותכות, אבל יש לי הוכחות נסיבתיות חזקות מאוד, בשם לודוויג פרנקל. יש כאן תמונה במצגת, לצערי אתם ראיתם אותה, לא חשוב. עכשיו, יש בעיה מסוימת מפתיעה לגבי סיפור הגולם מפראג. הוא עד תקופה מסוימת לא קיים לחלוטין, אף אחד לא שומע עליו, אבל מרגע שהוא צץ, מרגע שהסיפור צץ על הגולם והמהר"ל מפראג, גם אני מניח שכולכם כאן מכירים את הסיפור על הגולם, או שאני, די שאני אחזור אליו. כולכם מכירים? אז מרגע שהסיפור צץ, מזכירים אותו בלי סוף, וכולם מספרים, כן, הסיפור המפורסם, העממי, אבל ממתי הוא צץ? בערך מאמצע שנות ה-30 של המאה ה-19. לא רק היהודים יודעים עליו, גם הסופרים נוצרים יודעים עליו, בדיוק כמו היהודים. איך הם יודעים עליו כולם בבת אחת? זאת שאלה גדולה. אני חושב שפתרתי אותה. אני חושב, זאת התיאוריה שלי לגבי יצירת סיפור הגולם מפראג, שלודוויג פרנקל, מי הוא היה לודוויג פרנקל? הוא היה בן למשפחה טובה מאוד בווינה, באוסטריה, רופא, שנסע לאיטליה, והכיר כל מיני, הנה הבחור הזה, זה האיש שלדעתי יצר את סיפור הגולם מפראג. הוא נסע לאיטליה, והכיר שם כל מיני סופרים ידועים כמו לאופרדי, שכתב סיפור, מין מאמר, שעל הצורך שמכונות יחליפו את המין האנושי, יכול להיות שזה עשה עליו רושם. שהוא חזר, הוא למד בעיר פראג, והכיר אותה היטב, ואני חושב שהוא הכיר את הספר הזה מ-1831, על כל האגדות של העיר פראג, כולל אגדות המהר"ל. למעשה יכול להיות שהוא זה שכתב את האגדות האלה והציג אותן כאגדות עממיות ושלח אותן לעורך הספר. אין לי הוכחות, אבל זה נראה לי סביר מאוד שזהו. למה אני חושב אבל שהוא הממציא? הוא פרסם את הגרסה הכמעט ראשונה של סיפור הגולם מפראג בעיתון וינאי ב-1836, אחרי אותה גרסה מ-1834, ואני חושב שהוא זה שהעביר את הסיפור לאיש שפרסם את זה כהערת שוליים ב-1834. למה זה הוא? אני חושב שהוא המציא את זה בתור בדיחה. אחריו, פתאום, אחרי שהוא מפרסם את זה, פתאום כל מיני סופרים, כמו ברטולד אוירבך, שבהתחלה, כשהתחלתי לחקור את כל העניין הזה של הגולם, חשבתי שהוא הממציא של סיפור הגולם ב-1837. אז בלוגר ברשת גילה הסיפור, את שני הסיפורים היותר קדומים, קצת מלפני זה, משנות ה-30, והייתי צריך לשנות את התיאוריה שלי, את התזה שלי בעניין. כמו שאתם מבינים, התיאוריה הזאת מבוססת על עבודה משותפת של כמה חוקרים. אני חושב שהוא פרסם, שהוא המציא את הסיפור הזה בשנים 1832-1833. עכשיו תשאלו, למה המהר"ל מפראג? למה הוא בחר דווקא בו? המהר"ל מפראג לא היה כזה דמות מפורסמת. היום אתם נתקלים באנשים שאומרים, אני הצאצא של המהר"ל מפראג. אתם שומעים שהוא צאצא שהחסידים מדברים עליו בגאווה, צאצא של דוד המלך וכל זה, אחד מגדולי הרבנים היהודים, אבל הוא לא היה כזה ידוע אז. אני חושב שהסיבה העיקרית שפרנקל בחר בו כדי ליצור סביבו את הסיפור של הגולם מפראג ולהציג אותו כאגדה עממית, היה בגלל המפגש שלו עם הקיסר רודולף, שזה הדבר המיוחד לגביו. רב כמעט יחיד אי פעם שפגש בקיסר גרמני. למה גולם? אז המהר"ל באמת מזכיר את הגולם פעם אחת, את העניין של הגולם פעם אחת בכתבים שלו, שרבותיי, אני לא חושב שזה דבר נורא אם אנשים ייצרו גולם, זה לא נגד חוקי הטבע, משהו כזה, בכמה מילים כזה. יכול להיות שהוא נתקל בזה. אבל הסיבה האמיתית היא שאני חושב שהוא שאל את עצמו, מה היה לרב המהר"ל מפראג לדבר עם הקיסר רודולף? רודולף הרי חובב על כימיה, כישוף, מכניקה, הוא אספן של בובות מלאכותיות. רבותיי, הקיסר רודולף מהמאה ה-16 נודע באוסף של אוטומטים ובובות מלאכותיות שלו. הוא היה מומחה בזה. כמה מהבובות שלו, המלאכותיות, הגלמים, אם תרצו, של תקופתו,
נמצאים עד היום במוזיאונים של פראג ושל וינה. אני חושב שהוא שאל את עצמו על מה היה להם לדבר, מה יעניין את רודולף הקיסר, האספן של הכישוף ושל הבובות המלאכותיות, כשהוא מדבר עם המהר"ל, ואז עלה לו רעיון. יש להם על מה לדבר אם המהר"ל יוצר גולם, אדם מלאכותי. רודולף הוא הרי בר סמכה, מומחה לאנשים מלאכותיים, הוא אוסף אותם. אז הנה, גם למהר"ל מפראג היה לו מה לומר בנושא הזה, בפגישה, באותה פגישה מוזרה ומסתורית בינם. זה לדעתי הטריגר לזה שהסיפור נוצר סביב המהר"ל מפראג דווקא. לא נניח סביב הגאון מווילנה, שבאמת ניסה ליצור גולם. אז פרנקל יוצר את הסיפור הזה לדעתי, ויש לי עוד כמה הוכחות מסייעות שזה הוא. ב-1832-33, בינתיים בשנים הבאות מופיעות כל מיני אנשים מספרים שהם שומעים, שמעו סיפור על גולם מפראג, יש איזה רב באנגליה, גולנץ, שכתב בזיכרונות שלו כעבור 70-50 שנה, שהוא שמע ב-1835 סיפור על הגולם מפראג, יכול להיות שכנראה שהוא שמע על זה מפרנקל. ב-1836 פרנקל מפרסם את הסיפור הזה בעיתון, ואז מתחיל פיצוץ. כל מיני יוצרים אחרים, אין טעם שנפרט את שמותיהם, מתחילים לפרסם גם הם גרסאות של הסיפור הזה, והם כולם מספרים, הנה זאת הגרסה של פרנקל, פרסם את זה כסיפור פולקלור עממי, לדעתי זאת הגרסה המקורית, האמיתית, הראשונה של הגולם. כל מיני סופרים אחרים, יהודים ולא יהודים, מתחילים לפרסם גם הם סיפורים, על הגולם מפראג, כסיפור הפולקלור עממי ידוע. אבל הוא לא היה ידוע לאף אחד לפני שנות ה-30 של המאה ה-19. עכשיו, איך הסיפור, נשאלת השאלה, איך הסיפור נפרץ כל כך במהירות? אנחנו מדברים בתוך 10, 20, 30 שנה, הסיפור באמת ידוע. באמת ידוע בקהילות שונות לכל מיני סופרים, וגם בקהל הגרמני הנוצרי, הלא יהודי. יש סופר, חוקר בשם גד יאיר, שפרסם ספר, מחקרי, שהוא טוען שסיפור הגולם מפראג, זה בסיס לחלק גדול מהספרות הגרמנית במאה ה-19. חוקר ישראלי. האם זה ככה? אני לא יודע, אבל זה משהו טוב. איך זה נפוץ כל כך? הסיפור הזה בכל כך מהירות, בכל כמה שנים בודדות, אז יש לזה תשובה. פרנקל, רבותיי, התמנה בשנות ה-30 של המאה ה-19 לתפקיד בכיר מאוד בקהילה היהודית, לתפקיד מזכיר הקהילה של קהילת וינה. זה בערך מספר 3 או 4, בואו נגיד, בהיררכיה של הקהילה. הוא גם נבחר לתפקיד הארכיונאי. זה אומר שהוא זה שאחראי לכתוב ולשלם לאנשים אחרים שיפרסמו כל מיני מאמרים על תודות הקהילה היהודית של וינה, וגם קהילות אחרות באימפריה האוסטרו-הונגרית, נגיד פראג. זה אומר שהוא האיש האחראי על פרסום, על הפרסומים שהקהילה היהודית מוציאה, על מה הוא בוחר את הנושאים, גם על כל העלונים שמפרסמים, שמחלקים, אתם יודעים, בבתי כנסת כל שבוע, על החומרים שיהיו בהם. אז רבותיי, ההשערה שלי, למה הסיפור הזה התפרסם כל כך במהירות, שפשוט מאוד. פרנקל דאג שהסיפור הזה התפרסם בכל מיני עלונים של בתי כנסת, ובמקומות אחרים, בווינה, בפראג, אז כל שבוע או כל כמה שבועות אנשים קוראים מחדש את הסיפור על האגדה העממית הידועה של העיר פראג, הנה הסיפור העממי, אז פתאום כן, כבר עשרות שנים, כבר מאות שנים הסיפור הזה היה קיים. אם תרצו, זה סוג של מתיחה. אבל עובדה, זה הצליח. בתוך כמה שנים עוד ועוד אנשים כותבים על האגדה העממית, על הגולם מפראג, שקיימת כבר מאות שנים, אולי מימי המהר"ל מפראג, משהו כזה. אני חושב שזאת הייתה בדיחה של פרנקל, שהצליחה יפה מאוד. עכשיו, פרנקל, רבותיי, יש לו עוד כל מיני עיסוקים, הוא לא רק המזכיר של הקהילה בווינה, הוא גם עוסק בכל מיני פעולות פילנטרופיות. אז שלחו אותו אישה עשירה בווינה, ביקשה ממנו שייסע לארץ ישראל, לעיר ירושלים, ויבנה שם בכספים שלה בית ספר חדש וייחודי עבור הקהילה היהודית בירושלים, בית ספר שילמדו בו מקצועות חילוניים,
כמו מתמטיקה, גרמנית ולשון עברית. אז פרנקל הסכים, נסע לארץ ישראל לעזור שם ליהודים התושבים בירושלים, רק שהיהודים של ירושלים ובראשם הקהילה החרדית, אבות הקהילה הליטאית של היום, לא כל כך התלהבו מהעזרה שלו וחששו מאוד שהבית ספר הזה שהוא הולך להקים שם יהיה מרכז פריצות, ככה הם הגדירו את זה, בכפירה. הוציאו עליו נגדו כתב חרם, הוציאו נגדו כל מיני שגיאות, כל מיני שמועות מרושעות שהוא לא מעל את הילדים שלו, לא היו לו אז ילדים. אגב, אחד האנשים שחתומים על כתב החרם הזה, שהוא מביא אותו בספר הזיכרון המסעות שלו מאותה עיר, הוא לא אחר מאשר סב סבו של סבי, מצד אבי, יוסף זונדל מסלנט, הוא היה ראש הקהילה בירושלים, הקהילה הליטאית, ושמו מופיע כאחד מאלה שחתמו על כתב החרם נגד פרנקל. קיצור, סיפור מאוד לא נעים. בסופו של דבר פרנקל הצליח לשכנע אותם שזה לא הולך להיות מרכז פריצות ומרכז כפירה, הבית ספר הזה, ונתנו לו להקים את הבית ספר הזה בירושלים. אולי שמעתם עליו, הוא היה קיים עד ממש לפני 20-30 שנה, בית ספר למל. מישהו שמע על הבית ספר הזה בירושלים? בית ספר החילוני הראשון, או הכמעט חילוני הראשון, הוא התקיים במשך 100 שנה, אבל היום, כשיש כבר פחות חילונים בירושלים, זה בעיקר, זה הפך לבית התלמוד חרדי. עכשיו, פרנקל אז ביצע את הפרויקט הלא נעים הזה בארץ ישראל, חטף את כל הקללות והיריקות ומה שאתם רוצים, וחזר לווינה שהוא רצוץ. ולדעתי, אחרי שהוא חזר, הוא גילה כמה הסיפור על הגולם מפראג נעשה מפורסם. גילה שיש לו כל מיני גרסאות, לא רק של יהודים, גם של סופרים נוצרים. סופרים נוצרים התחילו גם כן לפרסם סיפורים על הגולם מפראג, עם גרסאות שלהם. כשהוא הבין את זה, לדעתי, הוא החליט שהסיפור הזה חייב להיות, אנשים חייבים לדעת שהוא הכותב, אבל הוא לא יכול היה לחשוף שהוא המציא את זה, הרי הוא פרסם את זה במקור כסיפור עממי. מה, הוא יגיד שהוא שיקר? אז מה שהוא עשה, רבותיי, הוא פרסם ב-1862 את ספר חדש, פואמה עם גרסה חדשה ואומנותית של סיפור הגולם מפראג. אגב, האדם היחיד במאה ה-19 שעסק בסיפור הזה יותר מפעם אחת. והוא פרסם אותו באופן חסר תקדים, בבת אחת, גם בגרמנית וגם בשני תרגומים שונים לעברית. שני תרגומים שונים לעברית, שימו לב, הכל במקביל, הכל על חשבונו. כנראה זה היה חשוב לו מאוד. למה לעברית? מה היה כל כך חשוב לו? אז הסיבה הייתה פשוטה. ב-1862 פתאום פורסם בכתב עת עברי בווינה, כוכבי יצחק, שהוא היה אחד הקוראים הקבועים שלו, תרגום מסיפור מגרמנית שכתב מישהו אחר, לודוויג פיליפסון, על הגולם מפראג. אני מניח שהוא קרא את זה וחטף קריזה כשראה שהשם שלו לא מופיע על הסיפור בעברית. הגיע למסקנה שהוא חייב לדאוג שהשם שלו יהיה קשור לסיפור שהוא המציא אותו, הוא יצר אותו, ועכשיו הוא רואה שזה הגולם קם על יוצרו, הוא הולך ומתפרסם ואף אחד לא יודע שזה הוא, לודוויג פרנקל, בעצם המחבר האמיתי. אז כמו שאמרתי לכם, הוא פרסם אותו גם בגרמנית וגם בשני תרגומים שונים לעברית, בידי שני מתרגמים שונים, והפיץ אותם, והמשיך להפיץ אותם במהדורות שונות עד מותו, כדי שכולם ידעו, לודוויג פרנקל הוא היוצר האמיתי של סיפור הגולם מפראג. הוא אכן נפטר, פרנקל, ב-1890, סופר מצליח ופופולרי וידוע, אדם מוערך מאוד, גם בגרמן, גם נוצרים וגם בקרב יהודים, אבל הגולם, זה כבר שכחו הקשר לגביו. אז עכשיו אני חושף את זה מחדש. אז זה הסיפור, התזה שלי, מי יצר את הגולם של המהר"ל מפראג ולמה. אבל כמובן זה לא נגמר בזה.
כי ב-1900, כי נמשכו עוד גרסאות הסיפור הגולם מפראג, אחרי שפרנקל כבר מת, וב-1909 פורסם הספר הזה, נפלאות המהר"ל, של רב בשם יודל רוזנברג, שהוא לקח את הסיפור הדי אלמנטרי של הגולם מפראג, שמשתולל, עושה בעיות וצריך להשמיד אותו, ואז מסתירים אותו, אתם זוכרים, בגג של בית הכנסת בפראג. אז יודל רוזנברג הרחיב את זה בהרבה, והפך את זה למין סיפור מתח, שבו הגולם משמש בתפקיד ביטחוני, קצת דומה, לא ממש, למה שהאנשים המלאכותיים היו בסיפורים של ימי הביניים, ומסייע למהר"ל מפראג להילחם בעלילות הדם של הנוצרים בפראג במאה ה-16. אז עד כמה שידוע לנו, לא היו עלילות דם נגד יהודים בפראג במאה ה-16, היו, כשהספר נכתב, היו עלילות דם נגד יהודים ברוסיה, איפה שהספר הזה נכתב, בראשית המאה ה-20. אבל יודל רוזנברג טען שזה מבוסס על כתב יד אמיתי של סיפור הגולם מפראג, שנכתב בידי התלמיד של המהר"ל, שהוא מצא אותו באיזה ספרייה בעיר בשם אמץ, והנה הוא מביא אותו. ספר הפך לרב מכר ענק עד עצם היום הזה. וכי אני חושב שרוב אלה ששמעו על הגולם מפראג, הם שמעו עליו בגלל הספר הזה של רוזנברג, נפלאות המהר"ל, אם כי חלף זמן לא כל כך רב, ואנשים הבינו שזה זיוף. מי הבין את זה ראשון? כן, זה היה קרוב משפחה רחוק שלי, גיסו של סבי מצד אמי, זה הרב רוזנברג שפרסם את סיפור הגולם מפראג, ושנה אחרי שהוא פרסם את הספר הזה, הופיע ספר של אדם בשם עמנואל אקשטיין, הגיס של סבי, סבי מצד אמי, שבו הוא מסביר שהספר הזה שפורסם לאחרונה והפך לרב מכר, זה הכל שקר, בדיה, זיוף. המהר"ל מפראג מעולם לא עסק בגלמים, מה פתאום, מה המציאו סביבו את הסיפור הזה? זה הכל שקר, זה הכל זיוף. הספר הזה פורסם בעיר סיגט, שבה חי סבי, דוקטור אליהו בלנק, ביחד והגיס שלו אקשטיין. אני מניח שסבי הוא אולי זה שלחץ לפרסם את הספר הזה. הם דיברו הרבה על הנושא הזה. הספר הזה פורסם, יש לו שם לא כל כך מוצלח, ולא זכה לתשומת לב רבה. אנשים העדיפו להאמין שיש אמת בסיפור על הגולם מפראג, ולכן מאז פורסמו כל מיני סיפורים, בעיקר בעיתונות החרדית, על המהר"ל כיוצר אמיתי של הגולם, שבאמת היה גולם, ואחר כך הסבירו, נכון, לא היה סיפור, הנה זה אקשטיין, גיסו של סבי. אחר כך, עד עצם היום הזה, בעיתונות החרדית מסבירים שהיו דברים בגו, יש ויכוחים בקהילה החרדית, אפילו טענו שהרבי הקודם מלובביץ', זה שלפני הרבי האחרון לחב"ד, הגיע לעליית הגג בבית הכנסת בפראג, ועלה שם וסיפר שהוא ראה את הגולם. הרבי האחרון בחב"ד, עד כמה שידוע לי, הכחיש את זה, הוא בכל אופן הקפיד לא לומר על זה כלום, אבל בחב"ד מאמינים שהיה גולם של המהר"ל מפראג. יש מאמינים. אז זה ב-1909. אחר כך הסיפור של הגולם ממשיך לצבור תאוצה. סיפור של רוזנברג נותן לו פרסום אדיר בעולם היהודי. ואז ב-1915 מופיע הספר הזה, הגולם של גוסטב מיירינק, שהוא לא היה יהודי, הוא היה מיסטיקן אוסטרי, אולי חצי יהודי, שחי בפראג, ושמע את הסיפורים על הגולם, והחליטה לכתוב איזה רומן על הגולם כשהוא קם לתחייה היום. הרומן הזה הפך לרב מכר ענק בעולם הדובר גרמנית. הימים הם ימי מלחמת העולם הראשונה, רבותיי. שולחו אותו, עותקים שלו לחיילים בחזית. אחד האנשים שקראו אותו זה היה מישהו ששמעתם עליו בשם פרנץ קפקא. פרנץ קפקא כנראה התלהב כל כך, שהוא קטע, התחיל לכתוב ביומנים שלו סיפור משלו על רב שיוצר גולם ב-1916, כנראה אחרי שהוא קרא את הספר של מיירינק, אבל לא השלים אותו לצערנו. אבל זה קיים ביומנים שלו וזה פורסם. ועוד אנשים התחילו אז לכתוב סיפורים וספרים על הגולם, אותו גולם מפראג,
זה הפך להיות דמות מפורסמת, והוא הפך להיות עוד יותר מפורסם כתוצאה מהסרטים שנעשו כבר מ-1914, והכי מפורסם מהם זה הסרט הזה שאתם רואים את התמונה שלו, סרט אילם מ-1920, ואתם ראיתם את התקציר שלו בהתחלה, נחשב ליצירת מופת של הקולנוע האילם עד עצם היום הזה. ובזה זה נמשך, ומאז לא מפסיקים, לא מפסיקים לכתוב ולפרסם סיפורים, סיפורי קומיקס והצגות ומחזות על הגולם מפראג, והכי מפורסמת מכולם, רבותיי, ההצגה הכי מפורסמת היא של האיש שעל שמו נקרא בית לייביק. הנה הוא, לייביק, עם הרבי ועם הגולם, בשחקנים שמשחקים אותם בהצגה של הבימה. לייביק נתקל בספר של רוזנברג כשהוא היה צעיר, התרשם, הוא כתב מחזה, סיפור הגולם מפראג בשנת 1922 ככה. המחזה הזה עלה לבימה, וזאת ההצלחה אחת הגדולות בכל הזמנים של הבימה ביחד עם הדיבוק, פחות מהדיבוק, אבל נאמבר 2, בלי שום ספק. זאת הייתה הצלחה כל כך גדולה וכל כך אדירה, עם מסקין משחק את הגולם, שלייביק באופן יוצא דופן כתב סיפור המשך, מחזה המשך, בשם חלום הגולם. מה זה חלום הגולם? כתב את זה בשנות ה-30, הגולם קם לתחייה בפראג של ההווה, ההווה של סף מלחמת העולם השנייה, מגלה שהעולם הוא על סף מלחמת עולם, ושמצפים ממנו שהוא יציל את העולם. האם הוא יעשה את זה? אז המחזה הזה, עד כמה שאני יודע, הוצג גם כן, אבל בהצלחה גדולה בפחות מאשר המחזה הקודם, שהוא קלאסיקה, קלאסיקה של התיאטרון היידיש. אני מניח שדניאל יכול לספר עליו הרבה יותר ממה שאני יכול. רבותיי, כן, אז אלי, בואו נעשה פה הפסקה. ראשית כל, אתה הרשמת אותי, ואני בטוח את הקהל כולו, בידע הרחב, המפורט, ממש אנציקלופדיה בנושא, נושא מעניין ומרתק ורלוונטי, כן? עכשיו, אני רק יכול להמליץ שנקרא את הגולם במקור. אוקיי. עכשיו, לא יודע אם כולם יכולים, אבל אפשר ללמוד, יש אצלנו מפגשים עם טובה רשטיק, דוידזון שנמצאת פה, וגם יש שיעורים למתחילים. כלומר, אם רוצים לקרוא ביידיש אפשר, ולהגיע ליצירות מופת. יש לי שאלה, וגם למאחרים יש שאלות, עכשיו זה הרגע. השאלה שלי היא, כן. האם הפירושים או האגדות על הגולם של היהודים ושל הלא יהודים היו שונים מאוד בתכלית? מה מאפיין אותם? כלומר, איך הנוצרים סיפרו את האגדה הזו ואיך כן, הם שונים היהודים? מאוד, אני אסביר איך. כשהנוצרים הביאו למשל גרסה שלהם של סיפור הגולם מחלם, אני מזכיר לכם, סיפור הגולם מחלם, הרב יוצר גולם שמהווה סכנה והוא צריך להיפטר ממנו. בגרסה היהודית הוא קצת נפצע אבל יוצא מזה בשלום. בגרסה הנוצרית, רבותיי, זה כישוף שחור, אז הוא מת. הגוף של הגולם נופל עליו והוא מת עונש. שהוא בכלל העיז להעלות על דעתו פשע חמור כזה. זה הבדל גדול בין הגישה היהודית, שאפשר לעשות גולם, יכול להיות קצת מסוכן, אבל אפשר להתמודד עם זה. הגישה הנוצרית הקלאסית היא, אל תתערב בדברים שהם מעבר להבנתך, כי הם עלולים לסכן אותך. זה ההבדל הגדול. תודה רבה, תודה רבה. לפני שאחרים שואלים, אני רוצה לספר שקראתי איזשהו פירוש על כל ההגדה, כלומר, במציאות, מה היה? אז היה איזה הסבר של פסיכותרפאות, פסיכיאטר, שאמר שייתכן מאוד שהמהר"ל היה בקשר עם יהודי אוטיסט גדול בגוף, שהוא כלומר שילב בין זה שהוא רצה ליצור דמות כזו לבין יהודי אחד שהיה קיים בפועל, יהודים שרירים, אבל לא תמיד עם הבנת המציאות, ושמפה נבנה
כל ההבנה שהאיש הזה, האוטיסט, הגן על היהודים, נתנו לו הוראות לא לתת, לא, שלא יעשו פרעות ביהודים, אבל באיזשהו רגע הוא איבד שליטה, וכנראה שהתחיל לעשות דברים לא צפויים. זה מאוד הגיוני, זה קשה להוכחה, אבל זה מאוד משכנע. אני לא משתכנע, זה נשמע לי כמו מדרש, כמו שהחז"ל הסבירו את התנ״ך עם כל מיני סיפורים חדשים, אותו בן אדם פשוט לקח, הבעיה היא שיש מאות שנים בין המהר"ל מפראג ובין הסיפור על הגולם שמופיע עליו רק באמצע המאה ה-19. אז אתה לא יכול לטעון שהיו דברים בגו וזה היה ככה וזה היה ככה, זה, אתה כאילו יוצר אגדה חדשה, אז לדעתי אין לזה שום בסיס. עוד שאלות, בבקשה. כן, יש לי שאלה. תודה רבה להרצאה המרתקת הזאת. ובאמת, אני עוד לא התעסקתי בזה כמוך, ולא היה לי ברור שזה היה בכלל המצאה. אבל מה שמעניין, שאחר כך אנשים לא... אנשים חכמים התייחסו בזה כמציאות, כאילו זה מציאות. וזה מזכיר לי קצת למה שקורה היום אצלנו בסושיאל מדיה, מישהו המציא משהו, ופתאום זה הופך להיות לאמת. וגם כן פרנקל, הוא המציא את הסיפור הזה כסיפור עם. ואחר כך הוא כן רצה לזה קרדיט, אבל זה כבר לא הלך לו, אז זה באמת הפך את זה לסיפור עם, זה משהו מדהים. כן, אני חושב שאפשר להציג את אני הסיפור בשוק. העממי של פרנקל כפייק ניוז, כלומר הוא מציג אותו באופן בדוי כסיפור עממי שהיה קיים ושמוכר, הוא לא היה קיים והוא לא היה מוכר, אף אחד לא היה לו שמע עליו בכלל. עד אמצע שנות ה-30 של המאה ה-19. אבל מרגע שהוא התפרסם, הרעיון היה פשוט, הוא התחיל לפרסם אותו בכל העלונים של בתי הכנסת, שהוא מימן אותם, הוא האיש שנותן את הכסף, הוא קובע איזה תכנים התפרסמו. אז לכן הוא יכול לדאוג מה אנשי הקהילה היהודית של פראג ושל וינה הולכים לקרוא, הם הולכים לקרוא גם על הסיפור הקדום כביכול על הגולם מפראג. עכשיו לא רק זה, לפרנקל יש גם קשרים אדוקים עם עולם הספרות הגרמני, בעיקר סופרים יהודים אבל גם לא יהודים. למה? כי הוא היה עורך גם של כתב עת ספרותי בגרמנית, ספרותי כללי, לא דווקא ספרותי יהודי. ככה היו לו כל מיני קשרים. אז עכשיו אתם מבינים, הבן אדם הזה שהיו לו קשרים ענפים, באמצעות הקשרים האלה ובאמצעות השליטה שלו, הוא המזכיר של הקהילה היהודית בווינה, באמצעות השליטה שלו על הכספים, ככה הסיפור מופץ. זאת הסיבה, לכן זה נראה תעלומה, איך יכול להיות שהסיפור הזה הופץ כל כך מהר, וגם בעולם הנוצרי וגם בעולם היהודי, אז פתאום מתברר שזה דווקא לא תעלומה כל כך גדולה, ברגע שאתה מבין מי עומד מאחורי זה. תודה רבה, עוד שאלות או הערות? דבי אלי, שר, אני הייתי רוצה לשאול. אלי? כן, אני שומע. שלום. כאשר הריצו את המצגת שלך, לרגע, רק לרגע, ראיתי שם שהייתה איזושהי התייחסות שלך להופמן. האם התכוונת שם לסיפור איש החול? כן, גם לאיש החול וגם לאוטומטה, יש לו, כן, הסיור היה מהסיפור איש החול, למי שלא מכיר, זה סיפור על סטודנט שנתקל באישה יפה, ובסוף מתברר שהיא בובה מכנית, בובה מכנית, זה סיפור מ-1818, יש להניח שפרנקל, כשהוא חיפש חומר על אנשים מכניים וגלמים, נתקל גם בסיפורים של הופמן. אתה יודע, אני לומד עכשיו באוניברסיטת תל אביב קורס עם דוקטור מיכל ארבל שעוסק בספרות אימה, ואחד הסיפורים הנידונים שם זה הסיפור הזה איש החול. מחר יש לי שיעור עם מיכל ואני מבטיח
לספר לה גם על ההרצאה שלך וגם על הקישור לאיש החול, כי זה באמת יכול לעניין גם אותה לדעתי. כן, אגב, אני, כמו שאני ציינתי בהתחלה, מהלך המחקר על הנושא הזה, אני בדקתי כמה סיפורים הופיעו, בואו נאמר, לא בימי הביניים, לא בראשית הזמן החדש, אבל נגיד מ-1785 ועד 1832, שאז אני מעריך נכתב סיפור הגולם פראג, כמה סיפורים בשירים ובחזרות ויצירות ספרות נכתבו על אנשים מלאכותיים בשפות החשובות. באנגלית, בצרפתית, בגרמנית, בעברית, ביידיש, ברוסית, ספרדית, כן, בדקתי את כולם. לא הרבה, רבותיי. בין 15 ל-20, תלוי מה אתם מחשיבים, לא יותר מזה. תחשבו, במשך 50 שנה, בכמה שפות גדולות שונות, זה כל מה שהופיע. לא יותר מזה, זה מעט מאוד, זה שולי שוליים, אבל זה איכשהו היה. זה היה איכשהו. ופתאום בא סופר כמו פרנקל ומוציא את זה לאור, יוצר את הסיפור המפורסם בנושא הזה. תודה רבה, דבי סער רצתה לשאול משהו. כן, דבי. בשמחה, כן. את לא שומעים, לא שומעים. אני יכול לשאול משהו בינתיים? בבקשה. כן, בהחלט. כן, האם יש בגרסאות הראשונות האלה מאפיינים חזותיים לגולם הזה? אתה מתכוון אם הוא מתואר, איך הוא אם הוא נראה? מתואר, כן, איך נראה לא במדומיין? תיארו אותו. התמונה הוויזואלית הראשונה של הגולם בכלל, היא מופיעה בהתחלה של המצגת, זה הרבי עומד עם האיש הזה שיש עליו המילה גולם, צייר את זה צייר צ'כי ב-1899, קודם לכן לדעתי, הגולם רק מוצג כאדם גדול, זהו. זה המאפיין הוויזואלי היחיד שלו. בכל אופן, בגרסה המקורית של פרנקל. הם לא ניסו לתאר אותו יותר ספציפי מזה. אחר כך, כמובן, במאה ה-20, כבר כן יש מאפיינים ויזואליים, גם בטקסט וגם בתמונות, וממש בלי סוף, וזו הרצאה שלמה, כמובן. תודה. דבי, אנחנו לא שומעים אותך, לא שומעים. לא שומעים. לא שומעים. יש עוד שאלות? יש לי שאלה. כן. קודם כל, תודה רבה על ההרצאה המרתקת ממש. השאלה אחת, אם אתה מוציא את זה במאמר או ספר, יש מאמר על הנושא, על הפר... שיופיע בכתב העת נכון, בעריכת תור ציון ברטנה. זה מגזין לאוטופיות, דיסטופיות ומדע בדיוני. הגיליון אמור לצאת, אני חושב, בעוד חודשיים שלושה. אור ציון ברטנה עובד עליו. ואני באמת שוקל אולי לעשות מזה ספר, כי בתור מאמר הוא די גדול. כלומר, יש הרבה חומר שאני לא יכול להכליל אותו גם בהרצאה וגם לא במאמר כפי שהוא. אולי אני אעשה מזה ספר יותר שלם. אני בהחלט שוקל את זה. אגב, אני אציין, אם תמשיכו עם המצגת, אני בעצמי התעסקתי בנושא של הגולם בספר שפרסמתי עם אורי פינק, שזה היה היסטוריה אלטרנטיבית של הקומיקס בארץ ישראל. הנה אתם רואים, התרומה הצדדית. זה תיאר מדינת ישראל חלופית שהייתה בתעשיית קומיקס משגשגת, וזה תיאר את ההיסטוריה של סדרה בשם הגולם, שהוא קשור לכל מיני דמויות בהיסטוריה של ישראל, מבן גוריון ועד למשה דיין ורבין ויוני נתניהו. זאת התרומה שלי לסיפור הגולם. כמו שהסברתי, העניין שלי הוא משפחתי, כי כמה וכמה בני משפחה היו קשורים איכשהו לעניין. רגע, טוב, הצלחתי שאלה. להשתחרר? רגע, הצלחתי להשתחרר מהמיוט. אוקיי. אז קודם כל, תודה רבה, אלי, הרצאה מרתקת, וגם לך, דניאל, על האירוח ולבית לייביק. אני זוכרת שאי פעם הייתה הרצאה כזו גם בליווי הקרנה מהסרט בבית לייביק, לפחות פעם אחת שהייתי נוכחת, נדמה לי אפילו פעמיים, לפני הרבה מאוד מאוד שנים. רציתי לומר שני דברים. אחד, לגבי בית הכנסת הזה, אבא שלי הוא צ'כי, היה, עליו השלום, וכשהייתי איתו בפראג והיינו בבית הכנסת הזה, הוא סיפר לי שהוא התפלל שם בספסל האחורי אחרי השואה, ואז חשבתי שאולי תעזור לי איזושהי פרוטקציה משפחתית ואני אוכל לעלות ולראות את הגולם. אז אני לא כל כך מבינה איך הרבי מחב"ד, ברור שהוא היו לו קשרים יותר טובים, אבל האם מישהו בכלל אי פעם פתח שם את הדלת? זה נעול. אני רוצה שתדעו שזה נעול. אז עד כמה שאני יודע, אנשים תמיד באו וחיפשו שם, זה בדיחה שלמה, יש על זה בדיחות בפראג,
כמובן שאנשים ביקשו להיכנס, המוני תיירים, לפעמים באמת? האנשים של בית הכנסת נותנים להם להיכנס, לראות שאין כלום, לפעמים לא. יש אני נכון. במקומם הייתי פשוט עושה בשביל התיירים, יוצר גופה כביכול של הגולם, שלא חושבים על זה. אגב, הסיפור עצמו שהגולם נמצא שם בבית הכנסת, הוא די מאוחר. יכול להיות אגב שפרנקל בעצמו חשב עליו והמציא את זה. זה פורסם לראשונה בשנות ה-60 של המאה ה-19, יכול להיות שפרנקל הוא זה שהמציא את זה גם כן, אבל המקור הוא מסיפור הגאון מווילנה, כי בווילנה גם כן יש סיפורים, היו סיפורים שהגולם של הגאון מווילנה נמצא שם בבית כנסת, הגופה שלו, וגם בעיר חלם, שימו לב, גם בעיר חלם, בבית כנסת שלהם, היו סיפורים שהגולם שלהם, של הרב אליהו בעל שם, נמצא שם בבית. כלומר, זה לא הומצא בפראג, זה כנראה כן, הומצא בווילנה ואולי אבל אלי, בחלם. רגע, רק עוד שאלה, הייתה לי שאלה נוספת, סליחה. הרי המילה אמת, שזה א' האות הראשונה, מ' האות האמצעית, ות' זו האות האחרונה באלף בית העברי, הרי. ויש לזה גם הרי משמעות, גם אמת, וגם מת. כן. עכשיו, רציתי לשאול, כי אמרת שיש גרסה נוצרית, אז מה האותיות שהם שמו? זה מה שרציתי לשאול. תראי, בגרסה הנוצרית הם לא מציינים מה היו האותיות. אגב, יש שתי אותיות, יש כמה גרסאות, מה הן בדיוק האותיות? זה מעניין. באמת יש את הגרסה של אמת, זו אוקיי. גרסה אחת, אבל יש גם גרסה שזה השם המפורש. אבל יש כל מיני שמות מפורשים, אתם יודעים, השמות שלהם לא מציינים בדיוק נכון, איזשהו נכון. מפורש הכוונה. יהודי, אני מניח. יהודי ובל. הם אומרים יותר. בואי נשמע את חני ברקת גנץ. אלי, שם בבית הכנסת בפראג. זה יהיה ההערה או התוספת האחרונה, ובזה נסיים. בבקשה, חני. בבית הכנסת בפראג לפני שנתיים, בפעם השלישית או הרביעית שהייתי שם, הסיפור היה, נשאלה שאלה שדבי שאלה, מאוד בהיגיון, והתשובה הייתה, שלגבי המילים, התשובה הייתה שיש עוד גרסה, שהמילים לא היו רשומות לו על המצח, אלא שהוא היה מכניס לו פתקה מתחת נכון, ללשון. גם זה, יש גם את זה, כן. אבל זה כן, גרסה שלישית. ואז אי אפשר לדעת. ולגבי גופו של הגולם, נו הרי הוא נעשה מאפר, הוא נוצר מאפר, ולכן רק שאריות האפר נמצאות היום בעליית הגג, ואסור להיכנס לשם, וסגור ואין כניסה. בדיוק כמו שאמרת, אבל הסיפור כסיפור. כן, אבל הסיפור יש גרסאות שונות. יש גרסאות שיש את הגוף שלו בעליית בית הכנסת. ואני מניח שבאמת שמשים המציאו את זה כתור בדיחה. יכול להיות שבמקרה של הגולם מפראג, פרנקל המציא את זה באיזשהו שלב, אבל לדעתי על סמך גרסאות שהוא שמע על וילנה ועל פראג, כנראה שלפרנקל היו כמה גרסאות שונות שהוא הפיץ אותן לאורך השנים. פשוט הוא כתב שוב ושוב ושוב את הסיפור הזה. אלי, תודה רבה, מאוד נהנינו. אני מודה גם לקהל הרב שהגיע, למדנו הרבה, יוצאים עם ידע וגם מאוד סקרנים.